טוב, אז מה הולך אנשים כאן אליי והסרטון השישי שלי בערוץ? כן, אני אשחק בכל תחומי הגיימינג ואמרו לי, משחק רובלוקס ויאללה, אני משחק רובלוקס. אז המוד היום שאנחנו הולכים לשחק בו נקרא פיש, ככה הוא נראה. הוא מוד מאוד לא מוכר, אבל מאוד כיף, שאני אישית מאוד אוהב אותו ורציתי אולי קצת לפרסם אותו. אז בעיקרון אנחנו דגים, יש דגים מטורפים ונמכור אותם בכסף ונצני חכות, ויש דגים נמוכים שאתם תראו. רגע, אוקיי, הנה שימו לב, זה חכה שאני קניתי. בואו נראה, אני רוצה שכל מי שמשחק פיש יגיד בתגובות, וחכו שנייה, אני כבר אחזור ללובי ויחזור אליכם. טוב, אז חזרתי ללובי, כמו שאתם רואים ככה זה נראה, הנה הים, כאן החכה שבעצם אני דגים, ככה, כאן אני בעצם יכול לבחור איזו סירה, בא לי כמובן שעולה כסף, כמו שאתם רואים בצד, כתוב לכם, יש לי 370,000, וכאן בעצם איזה חכה שבא לי, איזה סירה, כל מיני סירות, לא משנה, נעבור על זה בהמשך. שם למעלה יש מחירת דגים, וזהו בעיקרון, זה האי. אנחנו עכשיו עוברים לאי ונלך לדוג דגים מטורפים ולמחור, לא משנה, תסתכלו, זה בעצם הדגים שלי, כמובן שיש לי הרבה, גם פה דגים כאלה, ועוד מלא דגים גדולים, כמו זה, יש לי גם קריש, רגע, מכרתי גם מלא דגים, יש לי קריש, לא משנה, יש לי מלא דגים, אז אני אחזור לכם שאני בתוך הצוללת. ביי. אבל הנה אני בצוללת, תקשיבו, זה מאוד מאוד כיף, וכאילו הרבה אנשים לא מכירים אותו, אז הנה אני כאן כדי להכיר לכם אותו. אנחנו עכשיו הולכים להיות באי, שם הולכים לדוג את כל הדגים, ואני הולך להראות לכם, אוקיי, ואני אחזור לכם שאני הגעתי לאי. טוב, הגעתי לאי, ויאללה בואו נתחיל לדוג, אז ככה זה עובד, אני צריך ללחוץ על זה הרבה פעמים, אוי פאק, רגע שנייה. אוקיי, ככה זה נראה. אוקיי, הצלחתי לתפוס דג, בעצם עכשיו אתם רואים, אני צריך בעצם לדוג את הדג הזה. יש, הנה הצלחתי, זה יופי. זהו, ואתם ככה עושים. אז זהו, אני אחזור לכם. המטרה שלי היום בסרטון היא להגיע ל-400,000, ויאללה, אני אתקן אתכם שיצא איזה משהו טוב או משהו. טוב, אני נדאג פה כבר איזה 10 דקות, עד עכשיו לא יצא איזה משהו טוב. אם יצא משהו טוב בעצם יהיה לנו סימן כזה ורוד במקום אדום, אז אם יהיה ורוד סימן שיצא לנו דג טוב, אור כנראה בגדול. אם לא אז לא. הנה סתכלו למה אני מתכוון, רגע נלחץ על זה. הנה רואים שעכשיו היה כזה משהו אדום כזה, זה סימן שהדג רגיל ותפסתי דג. אם יש ורוד זה סימן לדג טוב, אז אני אתקן אתכם. אוקיי, אז חברים, אז חזרתי אליכם. כמו שאתם רואים כבר 63 דגים, 64 דגים, סליחה, דגתי, וברגע שאני אגיע ל-70, אני חושב שאני, יעצור, יחזור לאי ויצלם לכם כמה כסף קיבלנו. אני פשוט לא אוהב סרטונים ארוכים. טוב חברים יקרים, עכשיו אני אדוג דג, ובזמן שאני אדוג דג, אח שלי הקטן רוצה להגיד לכם משהו. תירשמו לערוץ. מה זה הכל הקרינג'י? לא משנה חברים, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות איזה משחקים אתם רוצים שאני אעשה להם סרטון ואני אעשה להם. כמו סטארס. די. אז בואו תתייחסו אליו, והנה אתם רואים מה זה עושה. יואו, מה זה חברים? מה זה הדג הזה? מה זה הדג הזה? הוא סגול? טוב, עוד 2 דגים, ואז אני אעצור לכם, יחזור לאי, ואראה לכם את כל המחירות וכמה כסף אני מקבל. יאללה. טוב, אני חוזר לאי ואתקן אתכם. חברים, זה אף פעם לא קרה לי. אני מוצא כאן תיבות אוצר. חברים, מה זה? אני הייתי באמצע ללכת לאי, זה תיבות אוצר. רגע, אני חייב לדוג, רגע, חברים. שנייה, אני יוצא. טוב, יצאתי מהסירה כמו שאתם רואים, עכשיו אני מנסה לדוג.
כן, לא, זה סתם, זה משהו ליופי. טוב, נחזור לכם שאני באים. טוב, חברים יקרים, אני עכשיו כאן, מכל הדגים שהשגנו. אח שלי רוצה להגיד משהו. חברים יקרים, ב10,000 לייקים אני חושף את הקוד שלי וגם אותי. שמעתם אותו, תנו לייק ב10 לייקים, הוא חושף את עצמו. אוקיי, בטח אתם אומרים למה 1-1 עד עכשיו, בגלל שאני לא רוצה למכור את כל הדגים, כי יש לי דגים נדירים. בואו נביא את כל הדגים שקיבלנו. רגע, קיבלנו את זה גם, את זה ואת זה. בואו נראה, הדג הזה. יאללה, לדו. אוקיי, חשב לנו את 29. אנחנו לא בקצב טוב, חברים. אוי, לא נראה לי אנחנו מצליחים, חברים. אתם נראים, אם אנחנו מצליחים זה יהיה מטורף. אוקיי. לא תקריש, זה הדג הנדיר. וואי, אני בוחר את הלוויתן, בבקשה. למה זה כזה גרוע? תקריש אני נראה לי אשמור לעצמי. אוקיי, חסר. מה כזה? מכירה. טוב, חברים. עוד פעם. תראו כמה דגים. אספנו. ואת הדג הזה. נמכור אותו. נו. נמכר בהצלחה. נמכר בהצלחה. ונמכר גם הוא, כן, בהצלחה. עוד כמה נשאר לנו? 25. אוקיי. 25,000 ואנחנו מצליחים באתגר. אתם לא מבינים כמה זמן לקח לי לאסוף את כל הדגים האלה. בבקשה. בבקשה שנצליח. תראו, יש לנו עוד... יודעים מה, אני מוכר את כולם. מה תפק? לא, מוכנים. דג. וואי, אני לא מאמין, אני מוותר עכשיו על דג מאוד נדיר, חברים. רגע, שנייה. טוב, בשנייה אחת, 3, 2, 1, 15, וחסר לנו עוד 8,000. לא מאמין לכם, חברים. טוב, חסר לנו עוד 8,000, אז אני אחזור לכם, כמובן שאני אדוג עוד.